ליל הסדר חל בשבת. אנחנו רוצים לעסוק במפגש הזה שבין פסח לשבת. בדרך כלל פה פחות יש התנגשות בין ליל פסח שבת, אז תכף נראה את זה במקום קצת אחר, שונה, אבל בוודאי אפשר ללמוד ממנו. ואם נתחיל מהסוף רגע, אז גם התורה קראה את פסח שבת, מובא בכל מיני, ממחרת השבת, ספירת העומר ממחרת השבת. וקובלנו, בהמשך נדון בזה, שזה חג הפסח. הוא השבת הזה שמדובר פה. יש שבת דלעילה, שבת בראשית, קביעה וקיימה, ויש שבת שהיא שבת, גם התורה קראה לפסח שבת, הוא גם צורה מסוימת של שבת, שממנו מתחיל איזשהו מניין. ממחרת השבת מתחילים למנות. אז גם שבת בראשית יש לה טעם עליון, שזה בריאת העולם, וגם השבת בראשית יש לה טעם, בזכור ובשמור, בשתי הדיברות, בשתי הלוחות פעם שזה נאמר מצד זכר יציאת מצרים. רואים שגם ליציאת מצרים יש קשר לשבת, וגם לשבת, כמו שנגיד בהמשך קצת, פעם הבנת זה לפני עצמו, יש קשר לפסח. אולי כבר נפתח את זה באיזשהו דרך רמז, כלומר, מה שדיברנו עליו קודם, שבכל כל החגים הם יותר מועדים של התייעדות. אפשר להגיד שעיקר הלא תעשה שבהם, איסור מלאכה, הוא יותר צעד של להתפנות לצורך העניין. אין בהם כמעט, אין בהם לא תעשה, לא כמעט, אין בהם בכלל לא תעשה. יש לשמוע שופר, לרבנן, לשמוע מגילה, גם פה יש כמובן לאכול מצה, אבל פה יש מצווה מיוחדת של השבתה, תשביתו. אז כבר אנחנו רואים שיש פה איזו השבתה, זה לא רק ההשבתה של איסור מלאכה, אמנם זו השבתה שיותר קשורה למצווה עצמה, שמצוות האכילת מצה, אבל מטרים אותה, בטט, ההשבתה, אז יש פה גם מצוות עשה של השבתה של הדברים. אז רואים שיש פה איזו שבת, ולהבין את, במפגש הזה שבין שבת לבין חג המצות, חג הפסח, להבין את פסח כשבת ואיזה תוקף יש לו, זאת אומרת, הוא לא רק ראשון למועדי השנה, ראשון לרגלים, הוא ראש וראשונה, כי הוא בעצם איזשהו ממשק בין השבת למועדים. בכלל, כמו שיש שני קטגוריות, נקרא זה השבת והמועדים, השמש והירח. אז נקודת החיבור שלהם, אז הראשון של זה, הוא יוצר את הקשר ואת הגשר בין השבת. שיש משהו שבתי בפסח, ממחרת השבת. ובטח כשפסח חל בשבת, זה מתעורר אולי עוד יותר. הקונפליקט הזה הוא ממש נלמד בהמשך. אבל במשפחת המועדים, היות פסח ראשון, אז זה מקנה לו איזה כוח שבתי. שאם היינו לומדים עכשיו ללכות חמץ ומצה, אז היינו עוסקים בתשביתו, ואיך המצה מוארת לאור זה, ואיך... אבל כרגע אנחנו, בגלל שהשבת יוצא פסח ושבת, אז אנחנו מפגישים אותם ישירות. הערה חשובה פה. כשאנחנו רואים שפסח השנה חל בשבת, כוונותינו שליל הסדר חל בשבת. הסוגיה שאנחנו עסוקים בה, לקרבי קורבן הפסח שחל בשבת, הכוונה כמובן ליום י"ד. יום י"ד אצלנו הוא יום ההשבתה שדיברנו עליו קודם, ביאור החמץ, אור לי"ד, וכל ביאור החמץ שנעשה. אבל מהתורה, ומהרה, בעזרת השם יהיה רלוונטי, זה, בעצם זה נקרא חג הפסח, אותו יום י"ד. וחג תטווה ואילך, שבעת הימים שאוכלים בהם מצות, נקרא חג המצות. אבל חג הפסח, עיקרו היה הקרבת קורבן הפסח, שהוא נאכל למחרת בחג המצות, או בתטווה, בי"ד בערב, שזה בתטווה, שזה חג המצות. אז כשאנחנו עכשיו נפגשים בשאלה פולמוס, האם קורבן הפסח דוחה שבת או לא, מדובר על יום י"ד, שהוא חג הפסח, שבו נעשה הקרבת החמץ, הקרבת הקורבן פסח, ולא יאכל חמץ על זבחי, כלומר שכמובן צריך להשבית חמץ
עד שמקריבים את קורבן הפסח. מה ששארנו מדי זה יותר השבטת חמץ. תכף אנחנו מתחילים בעצם את קריאת הסוגיה ואת הלימוד ממנה לגבי שאלה האם קורבן פסח דוחה שבת, ודרך זה מה אנחנו יכולים ללמוד על קורבן הפסח ופסח בכלל במפגש שלו עם שבת. אבל לפני כן, כדרכנו קצת בייחוד הלכה והגדה, אז יש פה איזשהו, בעצם יש פה הלכה מאוד משמעותית, אבל יש פה הרבה מאוד אגדה בתוך הסיפור הזה, גם הסגנון שלו וגם, וכדי לראות את זה, אז קודם כל נפתח באיזשהו מקדם. המקדם הגבוה של הסיפור הזה הוא שבעקבות הסיפור הזה, או הסיפור הזה היווה הטריגר למינויו של הלל להפסקתם של בני בתרא מנשיאותם במינויו של הלל. יש דברים כאלה, עוד הלכות כאלה מיוחדות, אחת למדנו לא מזמן באיזשהו הזדמנות, לא זוכר מתי, על השאלה אם תפילת ערבית רשות או חובה. זכתה הלכה זו שבעקבותיה עבר ההנהגה מרבן גמליאל, שהוא המשך שעוד שלד של הלל, לרבי יהושע, עם כל המשמעות של זה. עכשיו אנחנו חושבים שואלים אחרת, את הסיפור אנחנו מקוראים, סיפור מכונן, פה זה סיפור הסיפורים. השתקעת תורה מישראל, עלה עזרא ויסדא. עזרא, הרב סתיו אמרת פה לא מזמן, עושה את הבן, דיבר על המשמעות של עזרא, מה זה יסודו של עזרא, אם אנחנו למדנו בתחילת השנה, אולי נעשה את יום רביעי, תקנות עזרא, בית, חזרה ונשתקעה, עלה הלל מבבל ויסדא, חזר ויסדא. ואחר שהלל יסדא, לא נשתקעה תורה 450 שנה. 15 דורות. הלל, בן אחר בן, בן אחר בן, 15 דורות הלל לאסור שבט, לאסור מחוקק בן הגלל. איפה זה מתחיל? פה, בסיפור שלנו. מה זכתה ההלכה זו שדרכה הניחו בני בתרא נשיאותם והעלו את הלל להיות נשיא של ישראל, שההמשך כבר סיפרנו פה, שזה 450 שנה של נשיאות, של תורה, עמדת תורה שבעל פה, חזר הלל ויסוד תורה שבעל פה, דרך הלל. אז ההלכה שלנו, ובכן, הפולמוס הזה שהתרחש פה, הוא זה שדרכו נעשה המינוי. לא אמרתי שבלעדיו לא היה קורה הדברים, אבל זה המקדם הגבוה של הבנת ההלכה הזאת, או הבירור הזה שנעשה פה בין הלל לבני בתרא. עכשיו אפשר קצת לקרוא את הדברים, זאת אומרת, דברים מסתכל פשוטים, המשנה עצמה בדף סמך ה' דנה במכשירי המצווה אם הם דוחים שבת, אבל המשנה, אבל הגמרא מחזירה אותנו לפולמוס העיקרי, האם קורבן פסח עצמו דוחה שבת. לא יודע אם נקרא את הכל, יש פה גם תירושלמי, אבל לפחות נתחיל קצת בדילוגים. תנו רבנן, חזו נתעלמה מבני בית ערן. כבר אתם מבינים שיש פה אגדה בהלכה הזאת, שנתעלמת הלכה מבני בתרא, לא כל שכן שזו הלכה כל כך רווחת, כמו שכתוב בירושלמי פה, סוף העמוד. אמר רבי בון ולא, שורחת מלמט ולא, אי אפשר לשתי שביעית, פעם ב-14 שנה, שיחול י' להיות בשבת. סטטיסטית, אולם אנחנו מאמינים סטטיסטיקה לסקרים בעקבות זה, אבל סטטיסטית זה חייב לחול פעם ב-14 שנה, הפסח שחל להיות זה. בימינו לא, שוב. בימינו לא יכול לחול מקרה כזה של ערב פסח בשבת. לפי הכלל שלא עדו ראש ולא בדו פסח. לכן אף פעם אתם לא זוכרים את הקונפליקט הזה. אם פסח, זאת אומרת י' חל בשבת, האם מבארים חמץ? האם ביאור חמץ, שריפת החמץ, דוחה? אין דיון כזה כי הוא לא חל, פשוט כי הוא לא בדו פסח. ב' ד' ו' לא יכולים לחול ב... לא שומע? לא רואה יותר נכון. מה אתה אומר? אז פסח עצמו לא חל. מה? ביום שישי אנחנו לא יהיה סדר ביום חמישי בלילה, בערב, בין שישי. אז טעות שלי, אז מה עושים כשחל בשבת? ערב פסח? אז מבארים לפני. לא, בבוקר, משאירים קצת לבוקר. נכון, טעות שלי, חוזר.
אני זוכר את זה, כשאנחנו עושים את זה. נתעלמה ממני עליך, אז צריך לראות אחר כך. כשאני אגיע להתעלמה עליך מבני תילל, יהיה יותר קל להסביר את ההתעלמות של הלכות מהסיכון הזה. עוד פעם שבת כזו. אוקיי. אבל בכל מקרה, הלא בדו פסח הוא נכון, רק כמו שערב, כמו שהזכירו פה, זה ליום לפניכם. הכל פנים, מספרת הגמרא שהתעלמה הלכה, איך הרי זה הלכה רווחת ושכיחה שפעם ב-14 שנה. אז הירושלמי עונה פה, יש עוד כמה תשובות שאנחנו נבדוק אותן בהמשך, למה נתעלמה הלכה מהן, כדי לתאים גדולה להילל. הכל פנים התעלמה הלכה, ופעם אחת חל 14 להיות בשבת. פעם אחת. שכחו ולא ידעו אם פסח דוחה את השבת אם לאו. אמרו כלום, יש אדם שיודע אם פסח דוחה את השבת אם לאו. אמרו להם, אדם אחד יש עלה מבבל. מעניין איך זה מובא ככה, זה בבבלי. בירושלמי זה מובא בצורה קצת אחרת. והילל הבבלי שמו. שימש אתם גדולי הדור, שמה אבטוליון ויודע אם פסח. אמרו לו, כלום אתה יודע אם פסח דוחה שבת. אמר להם, כפסח אחד יש לנו בשנה. על הרבה יותר מ-200 פסחים יש בשנה. שוב, ההלכה והאגדה משולבות פה, כן, כמובן. אילו היה עונה להם, כן, וישר דן לפניהם. או, יושב, סוגר את הסיפור, היה אפשר, זה יכול להסתגר מהר מאוד, הדיון הזה. כך קיבלתי משמעיה באבטליון, שלמעשה זו סוף הפילמוס, ואומר, אם כך, קיבלו אותו. אבל לא יכול להיות שהם מקבלו אותו, לא יכול להיות שהם מיישבים אותו להיות ראש הסנהדרין. אז הוא אומר להם, יש פה 200 פסחים כל שנה, צריך כמובן להבין את זה. מה הוא התכוון להגיד להם ב-200 פסחים? כלומר, שיש פה 200 קורבנות ציבור, שכל קורבן ציבור דוחה שבת, עולת שבת בשבתו, צריך לעלות קורבן ציבור. מניין לך? אמר להם, את הגזרה שווה במועדו, בתמיד, מועדו בפסח, ולומדים את זה. פה כתוב מיד השבוע בראש מנו יוצא עליהם, והיה דורש כל היום בהלכות הפסח. במקום אחר מסופר מה הוא דרש, איזה הלכות, הוא דרש שלוש הלכות, אחד בהלכות טומאה, משהו, צריך גם זה להבין, אבל עוד שתי הלכות בהלכות פסח שאולי בסוף נוכל גם להגיע אליהם, מה הוא המשיך ודרש להם אחרי שהוא מנהל. יתחילו מקנטרם בדברים, אמר להם, מי גרם לכם שאליהם בבל וינסה לכם, צלות שלא שימשתם את שמעיה ואבטליון, אפשר להגיד את הספקולציה אולי, למה הם לא שימשו אותו, לא במקרה הם לא שימשו אולי. בכל מקרה, שאלו אותו, הביא סכין מערב שבת מהו? אם שכח ולא הביא סכין מערב שבת, עכשיו הוא לא יכול, זה מכשירי מצווה, אם זה לא, רבי אליעזר אומר שגם מכשירי מצווה דוחים את השבת, אבל פה זה יכול להיעשות בטרם, והם לא הביאו. ואז הוא אמר, שכחתי, שמעתי ושכחתי. אלא הלך להם לישראל, אם אין נביאים הם בני נביאים, כמובן משפט מיוחד במינו. למחרת מי שפסחו תלה תוכבו בצמרו, מי שפסחו גדי תוכבו בן קרנב, כן, הם מצאו איזה שינוי דרך משונה לעשות את זה. ראה מעשה, נזכר לך, אמר כך אולם כתם שבע ודיון, נקודה. עד כאן הסיפור בקיצור נמרץ, אבל עכשיו יש עוד טיפה תוספות וגם שינוי סגנון קצת. אמרו לו, אתה בבלי, ידענו שאין תוחלת מבבליים, התחיל לדרוש להם, לא קיבלו את זה בהתחלה. אז לכן, כמו שאמרנו, חוץ מהלכה יש פה גם סיפור דברים. ודבר ראשון, למה התעלמה הלכה מבני בתיר? כשהייתה הלכה לכאורה רווחת. דבר ראשון, כל הסגנון שראינו פה, כל הדברים. למה הלל הענוותן התחיל מקנטרן בדברים? בירושלים אחר כך כתוב שבגלל זה נעלם ממנו הלכה, כי כל מי שמקנטר, כל מי שכועס, הלכה משתכחת ממנו. וכמו שהיה לנו תוך כדי הדברים, למה הוא לא חתך מהר ואמר להם, כך מקובלן? כמו שהם בסוף הוא אמר להם, טוב, פרחתם את כל, או הם פרחו, סתם הדגמרה פרחה את כל השקלא וטריא שלו, את כל הניסיון שלו ללמוד. ולמה לא אמר להם ישר את ההלכה שהוא שימש? הרי זה מה שהוא טען להם, למה לא שימשתם את גדולי הדור? אני שימשתי, ובכן, כך קיבלנו. אני חושב שיש פה יסוד אחד, ואני לא רוצה בסוף להגיע, להתחיל ממנו ואחר כך לראות דווקא מלמעלה למטה קצת איך זה מתגלה בכל מיני, בפולמוס הזה, בבירור הזה, שלא... במובנים מסוימים, בני בתיר הם השבת והלל הוא הפסח והם נפגשים ביניהם, השבת ופסח, ודנים ביניהם מר פסח ואדון שבת, כאילו
במפגש ביניהם. ויש לזה כל מיני צדדים, מי יושב בראש הסנהדרין ומי... המיוחדות, כמו שאמרנו, היא של קורבן הפסח, שחג הפסח בכלל מאותו ראש החגים, שבו זה נוצר, כל דבר הראשון, פה זה נוצר, ואחר כך יש המשכה, קיום והמשכה והשתלשלות של הדברים. יצאנו מצרים, קיבלנו תורה הזה, אבל היצירה הזאת, כמו שאמרנו, היא כבר היא נמשכת במובן מסוים לשבת. והמיוחדות היא בקורבן הפסח. עכשיו, טיפה בעניין קורבנות, לא בעומקם של דברים, רק להבין. יש ארבעה סוגי קורבנות, שניים נפוצים, קורבן ציבור וקורבן יחיד, שהתיחום בדרך כלל הוא מאוד ברור ביניהם. לא בהלכות, אלא מה הופך ציבור לציבור, ומה הופך יחיד ליחיד. קורבן ציבור הוא דבר שלא רק ההלכה שהוא דוחה את השבת והוא דוחה את הטומאה, בהגדרה הוא בא בזמן, הוא לא בא עקב מקרה, הוא בא מלמעלה. אז קורבן יחיד הוא בא בעקבות מקרה, איש הילדה, אדם חטא, אשם, עשה נזיר, הוא לא דוחה את השבת ולא דוחה את הזה כי לא קבוע לו זמן, הוא לא דוחה את הטומאה, תתאר, תעשה. היחיד מביא על מקרה, הציבור לא קשור למקרה, איזה זמן כזה שצריך להביא. או אז כך כל קורבנות הציבור, שבעיקרון הם עיקרון קורבנות התמיד, קורבנות החגים, זה קורבנות הציבור. זה לא, הציבור לא קשור למקרים, אלא יכול להיות שכמה ביחד, כמה שותפים ביחד, קרה להם משהו, אז כמה יחידים שעשו שותפות, הם עדיין יחיד, לא נקרא, זה קורבן השותפים, זה לא קורבן הציבור. הציבור הוא מעבר, הוא טרנסנדנטלי, הוא מעבר להיות הפרטים והמקרים, הוא לא, לכאורה, הוא לא בעולם המקרים. ויש עוד שני קורבנות שהם יחיד כן ציבור וציבור כן יחיד. המקרה של ציבור שהוא בא במקרה, אפשר לראות את זה ברמב"ם, קראו שם שניות, בצד השני של הדף. והמין השלישי הוא קורבן ציבור דומה ליחיד. והוא שאם שגו בית דין הגדול והתירו דבר שזדונו קראת ועל שגגתו חטאת, כן, אז זה באמת בעל מקרה. שהבית דין של עם ישראל הורה, מסכת תוריות, וטעה באופן הציבורי של העניין, אז כן צריך להביא קורבן כזה. והקורבן הזה הוא קורבן ציבור, אבל כיוון שמראשיתו הוא על מקרה, מקרה שקרה של הוראה בשגגה, בכל התנאים המיוחדים שזה, אז זה באמת לא קבוע לזמן, הוא לא דוחה את השבת, וכנראה גם לא תטומה לו. כן, לא תטומה. כמו קורבן יחיד. דינו זה קורבן ציבור, אבל הוא כאין יחיד בהתנהגות שהוא לא קורא. והמין הרביעי שלנו, כאן, הוא קורבן יחיד שדומה לקורבן ציבור. הוא קורבן פסח ששוחט כל יום ביום י' הלב, כמו שבאה מתחילה פסחים. קורבן הפסח, איזה קורבן אתה קורבן הפסח? אחרי שהזמנו את הקריטריון. איזה קטגוריה הוא נכנס קורבן הפסח? אחד, הוא לא מקרה, זה לא איזה מקרה שקרה, אולי כן, זה חג, מצד שני, זה ודאי קורבן יחיד, זה לא קורבן אחד שמביאים קורבן הציבור ועיקרו אכילה, או שוחטים אותו, אבל בסופו של דבר זה עיקר ליל הסדר, זה להסב, לאכול קורבן הפסח. ולצידו, על מצות ומרורים יאכלו, אבל אכילת הפסח היא איזו אכילה של יום ולילה, עד חצות, קודשים קלים. לא זה קורבן יחיד שהוא קודשי קהלי והוא ניתן לאכילה, נכון שיש גם שתי זבחי העצרת שעושים, אבל זה קורבנות ציבור של פה כל אחד, כל משפחה מביאה קורבן, זה לכאורה קורבן יחיד. האם קורבן היחיד הזה, שהתורה אמנם קבעה לו זמן, י' ד', אבל האם הוא ידחה שבת או לא ידחה שבת? וזו שאלה שהיא... מעבר כמה צריך לקיים, לדעת מה לעשות, היא טעונה כנראה, והיא אורה סביבה פולמוס. נחזור רגע ונתכף לברר קצת. למה נתעלמה ההלכה מבני בתירה? זה... קודם כל בצורה פשוטה... יש כאלה שמנסים להסביר כל מיני דרכים. הירושלמי כותב פה כדי לתת מקום.
גדולה להילל. גם זה ודאי ירושלמי זה צריך ברור. לתת גדולה להילל, אז למה בוא שנתעלם מהם? יש הסבר שהם דאגו לעבר את השנה כל פעם, או אפילו לחשב באופן כזה כדי שלא יחול. כלומר, הם ידעו אמנם, אולי קיבלו את המסורת, אבל הם דאגו שלא יחול אף פעם. היה להם עניין שלא ייפגש פסח עם שבת. וזה צריך חשוב להבין את בני ביתר, אבל מה... ופעם אחת הם שכחו לעבר, שהאילוץ לעבר. והם מדייקים את זה, אבל זה כרגע סוקר את השיטות, מה שרצה, יש מאמרים כבר סביב הנושא. הסבר אחר, אפילו עוד יותר מפופל קצת, מעניין שמבינים שהם לא היו חד... יש סיפור על איזה נוכר אחד שבא לבני ביתר, ואמר להם, אכלתי פסחים, לא מדי כרגע בסיפור, אז אמרו לו, כן, תגיד להם שיתנו לך מעלייה. אז הלך ואמר, להם במקדש, רבי יהודה של... אמר לי לאכול מעלייה, אמרו לו, איך אתה יכול לאכול מעלייה? אז אתה לא יודע שהעלייה הולכת לגבוה? אז הוא אומר, אז הוא... ואז בדקו וחקרו אותו וגילו שהוא גוי והרגו אותו. שגוי אסור להיכנס למקדש, אסור לו לאכול מזבחים ופסחים. אז אמרו, אשריך רבי יהודה דה בני ביתרה או מישהו אחר, שאתה בנציבין או איפה שהוא היה, ומצודתה פרוסה עד... אז רואים שהוא לא עלה לרגל. אז שואלים למה הוא לא עלה לרגל, בני ביתרה. אז הוא אומר שם תעשות שלא היה לו קרקע, ומי שלא עולה לקרקע לא צריך לעלות לרגל. אני מעניין אם הוא לא צריך גם להגיב קורבן פסח, שיכול לזה בקרד, אבל יכול להיות שמי ש... מעניין שהגרא אומר, אבל הגרא ממשיך ושואב לקוטע הגרא, מישהו מביא זה ממש... רגע, אבל כל ישראל יש להם איזה קרקע מנוחלת לעניין זה, של איש לא יחמוד תרצחה. כל אחד יש לו איזה 400 בארץ ישראל. הוא מוכיח שבני ביתרה היו מבני אפרים, שעלו לארץ עוד לפני הכניסה לארץ, יש סוגיה כזאת, ולכן הם לא נחלו בארץ. עד כדי כך, להסביר, אני חושב שגם אחרי כל המהלך הזה, של להסביר, אם הם היו נשיאי הדור, הם היו צריכים, בגלל זה לא מתעלמת, זה שבמקרה לא עלו לרגל, כי לא היה להם קרקע, כי הם היו מבני אפרים, זה עדיין לא פותר אותם מלדעת, או למה התעלמה הלכה מהם, הם היו נשיאי הדור, לפחות באותו זמן שמדובר פה. כך או כך, אולי עוד הסבר אחר, ראיתי ברב קשר בהשלמות שלו, במילואים שלו, בתורה שלמה. הוא מביא אחד מהשאלות או הוכחות שנעשו לדון פה הלל, זה שהם פרחו אותו שקורבן ציבור יש לו קצבה. אחד. מה שאין כן, זה פה אין לו קצבה, הרבה פסחים. כל אלה עכשיו יחללו שבת, אין קורבן אחד. אז הוא מביא על פי רבי נתן, שאנחנו מכירים את זה יותר מסוכה, שרואים כל ישראל שיהיה בסוכה אחת. אז רבי נתן באחד המקום אומרת שרואים כל ישראל לצאת בפסח אחד. אז הוא אומר שזה זה, זה, זה מה שהייתה בדעתם של בני ביתרה. שמקריבים פסח אחד, שאם מקריבים בשבת זה פסח אחד. ככה הוא סובר ודעה נוספת כמו של בני ביתרה. אבל זה עצמו נותן שההלכה היא בסופו של דבר שמקריבים כולם את הפסח, ולא פסח אחד. נחזור להן שלנו. ייתכן מאוד שההתעלמות שהם, כדי לתת גדולה להילל, זה מה שלא בירושלמי, כי אנחנו נסביר קצת מאחרי, זו איזושהי התעלמות, נתעלמה מהם הלכה, כי היה קשה להם עם זה במובן מסוים. כמו שראינו לפי אחד הפירושים, שהם ידאגו לעבר את השנה כל פעם כדי שזה לא יצא. כי בני ביתרה במובן מסוים היו בבחינת שבת, קביעה וקיימה, ויש צעד שאתה עומד ורואה קורבן יחיד, שעיקרו עומד לאכילה, אז לא, לא דוחה שבת. כלומר, זה דבר שהוא לא דוחה שבת, זה יותר קשור להתעוררות שבא מצד הפרט, מצד... אפילו אם קבוע לו זמן, אבל... זה לאט לאט לנסות להבין את בני ביתרה שאיזושהי נשיאות מסוימת שמעדיפה, אני משאר כרגע השערה, זאת אומרת, זה לגמרי השערה. אני מנסה לענות את עצמי עוד פעם על הנעלמים שיש פה, נתעלמה הלכה, מתעלם מאיתנו, למה הם לא שימשו את שמעיה ואבטליון? שוב אני אומר, זה השערה בלבד, יכול להיות אבל ששמעיה ואבטליון הם חידשו משהו, הם היו גרים, שמעיה ואבטליון. גרים שהגיעו לנשיאות. ותכף נראה שבגירותם הם גם כנראה חידשו איזה משהו. ובני ביתרה אולי הם היו נשיאים.
שמרו על איזשהו מסורת והתעלם מהם לשמש את שמעיה ואבטליון באיזשהו מובן, הפרות בחלקים מהדבר. הם מבטאים כרגע את השבת ואת היהדות לאור השבת, הקבועה היותר מששת ימי בראשית ומשם מנוחלת, ובהסתכלות כזאת באמת יותר קשה כרגע את ה... אין שבת כשיש חג פסח, תשבו כולם בים, את כל הקורבנות, כל היחיד, כולם... תחשבו איזה חילול שבת רק יכול להיווצר מזה, מעבר לזה שכולם באמת יקריבו את ה... הוא שכח את הזה והוא הביא את הזה והוא... בוא נעבר עוד יום אחד שלא יצא לנו בשבת, כי אם פתאום מישהו יחלל שבת, הוא חשב שככה, את הקורבן נגיד הוא יכול לשחוד בשבת, אבל הוא הביא את המוקצה בכיס, הוא שם את הזה, וזה היה אסור לעשות ככה, ו... זה ממש, אם אתה במקום של שבת, אתה... מעדיף שלא כל יום, אם זה קורבן אחד, שהכהן מקריב אותו בית המקדש, זה עולת שבת בשבתו. אבל זה עולת השבת, זה מה, זה... היו קורבנים שחיד, באים לאכול את זה, ואחר כך לעשות סעודה, ושוחטים את זה כשל מחרת, זה לא צריך לאכול בשבת. ופה מהמקום הזה מגיע החידוש של פסח. גם במקרה הוא לא אוכל בשבת, הוא שחל בשבת, ובכל זאת הוא ניתן להידחות, ניתנה שבת להידחות אצלו. ושוחטים את הפסח, תכף נדבר יותר, אולי יותר מפתיע, בהלכה שהוא דרש להם בהמשך, שאפילו קוצרים קציר העומר בשבת. ואז זה היה מחלוקת אחרת, לא פחות קשה, להבדיל, כן, עם הצדוקים. זה קשור לעניין שלנו בקטע של ממחרת השבת, שפסח הוא נקרא ממחרת השבת. אז נניח לזה רגע, ובהמשך, טיפה נגיד, נזכיר בזה משהו. אז חוזר עכשיו לקורבן הפסח, המיוחדות של קורבן הפסח, כמו היחיד כן ציבור. זה די פשוט, אף על פי שזה דבר, זה הסוד הגדול של עם ישראל, היותו עם, שאחר כך מתפרט לפרטים. המושג הזה של ציבור, זה, אבל זה די פשוט, שעם ישראל זה מה שעם זו יצרתי. ביציאת מצרים בעצם נהפכנו פתאום להיות לעם, כבר בגלות מצרים, כור ההיתוך הזה, הכל. הפכנו להיות יצירה, הוויה אחת. זה... אבל בפסח החידוש הוא יותר גדול, שלכל אחד מישראל יש משהו בכלל ישראל. כלומר, זה לא איזו יצירה מטאפיזית, בבואה אלוקית שלו, מה שנקרא בפסח, מה שיצא בפסח, שכל איבר הוא מקושר והוא משוייך ביום הזה, ביום המיוחד הזה שבו נוצר העם הזה, הוא נוצר מיחידה, וכל יחיד יש לו איזשהו משהו ביום הזה הוא יכול להביא קורבן מיוחד במינו, שקורבן יחיד, אבל שהוא בעצם מראה את יחדותו. זה לא רק ש... אנחנו מבינים מה זה הכלל והיחיד. היחיד מלמד מה זה הכלל, שהכלל הזה הוא באמת יחיד. זה לא התחברות, אולי ככה בשנות של הרב קוק, שהוא הספציאל לעניין הזה. בעולת ראייה, בחלק השני, הופעת הקדושה, המקשרת את הכוח הלאומי הכלי של ישראל להיות כאיש אחד ממש. עד שהקורבן היחיד של כל החשד, הרב קוק בעולת ראייה על קורבן הפסח, נחשב כקורבן ציבור, זה העניין למתגל קורבן הפסח. הכלל כולו מתאחד, לא התאחדות חברתית, קבוצה, קומונה, מקובצה מאישים בודדים, שעל ידי מגע חברתי, יומיומי, מסע מתן, מתאחדים. התגלות ייחוד העליון של כל כולה של האומה מתאחדת קדושת הפסח ונעשית לאישיות יחידה. קשר אמיץ זה שאחדותה של האומה הופיעה כפרטיה, כל וכאן הרב הולך ומסביר את פרטי חג הפסח, קורבן הפסח לאור זה. לא לשבור עצם, לא צלי, למנויה, איך כל הפרטים של קורבן הפסח, זמנו, מקומו, הזדמנות אחרת פעם עברנו על זה, מורים על היות המיוחדות הזאת של קורבן הפסח. שכל אחד מישראל הוא מקושר אל ההוויה הציבורית הזאת. ההוויה הציבורית בנויה עליו, והוא חלק ממנה ב... וזה מה שנותן ביום הזה שנוצר עם ישראל. נוצר עוד ערוץ אלוקי להשפעה על המציאות. הערוץ אחד היה כאן כבר באמת מששת ימי בראשית. הוא וסימנו השבת. הקדושה שמתגלה, הקביעה וקיימה. המשהו לא אנושי, הוא נרד אל האנושות. אבל ביציאת מצרים, שגם בסופו של גם שבת, היא זכר ליציאת מצרים, לפחות לפי עשרת הדיברות. השני, אז הוא
יציאת המצרים זה שוב אלוקות שמתגלה מתוך המציאות. הנה, מתוך המציאות פתאום יצרתי עם, מפרטים הפכו לאומה, וכל פרט, ובטח שהוא חלק מההוויה הציבורית, מסוגל לפעול במציאות. ולפעמים זה פסח ושבת, זאת אומרת, מקדש ישראל והזמנים, קדושת שבה, לא, זה לא קדושת זמנים, זה קדושת ישראל והזמנים. יש בכוחה להשפיע, וגם אם זה דוחה שבת. כי כרגע זה הרצון של הקדוש ברוך הוא, וזה מה שעמד בעצם בבסיס של ההתעלמות אולי מבני בטרה, או בדיון ביניהם, האם פסח, האם באמת זה קורבן ציבור? שמה שחידש הלל, ולצורך כך הוא גם עלה מבבל, כתוב כמה פעמים בכל מיני הזדמנויות, שאחד מהם עדיף משתיים. כשעלה מישהו מבבל, כיוון שהוא גם היה בבבל, בבבל יותר התפרט הפרטים, ובארץ ישראל יותר הכלל, האור. בבבל זה ארד החשוך, זה כל מיני פרטים, כאילו, כמו שאדם בחשיכה ממשש. אבל כשאחד מהם עולה לכאן, אז כאילו גם רואה את הפרטים, ורואה איך הם מקושרים עם הכלל. פתאום הוא מואר באיזשהו... בהתחלה הם אמרו לו, לא יודעים אם יש תוחלת, כאילו, עד שהוא אמר להם, יש לי תורה עם בית אב, כמו שכתוב פה בהמשך. קיבלתי את זה משמעיה והבדליון, אתם לא שימשתם. אם הייתם משמשים, הייתם רואים שגם בבית אב הוא ככה. אבל אני בכוונה העלמתי, נתעלך ממחה, גם ממני התעלמה. תכף נראה עוד איזו התעלמות שהתעלמה ממנו. גם ממני קצת התעלם אותך. התעלמות שהתעלם, גם ממני התעלם. אני מעלים ממכם שקיבלתי את זה משמעיה והבדליון. ולמה אני מעלים את זה? ופה אני עובר לדבר מספר 2, תורתו שלי. כאמרנו עוד פעם, התחלתי יקוד קצת מהסוף, מה קרה בעקבות הפולמוס הזה, בעקבות ההלכה הזאת שמתבררת פה, שהתמנה הלל ובנשיאות של... זו השאלה הכי גדולה פה, אולי אני רוצה לענות, איך יכול להיות ש-450 שנה התקיים שעוד שבימים הים על זה. 15 דורות, זה רבן גמליאל, זה שעם ישראל לא היה בשיא תפארתו, אולי זה עצמו תכף חלק מהוויכוח פה, המושג הזה של הציבוריות. אז הלל רצה ללמד את בני בטרה שזה כתוב בתורה בצורה של מידות שהתורה נדרשת בהן. אני מתעלם ממני כרגע שקיבלתי את זה מלב ושמי. א', אני שימשתי את לב ושמי, גם אם היו גרים וגם אם היו... באו כאילו... אבל אפשר ללמוד את זה מגזרה שווה. יש... פה כתוב שהיה יושב ודורש לפניהם לא כל היום. בירושלים גם לא קיבלו ממני את זה. פה כתוב שכן בבבלי, רק אחר כך סתם הדגמרא כשאתה עליו, מתרצים. במחילתא או באחד המדרשים, הייתי משמביא את זה, שהוא דרש בפניהם את ההלכה הזאת שקורבן פסח דוחה שבת, בכל שבע המידות שהתורה נדרשת בהם. הוא דרש מהם. יש 13 מידות, אבל הוא דרש, יש גם דעה שאומרת ששבע מידות. הוא דרש בכל האופנים שאפשר לדרוש. זאת אומרת, זה שפסח דוחה שבת, זה גם, גם בתורה שזה התערות הדלתת. זה נקרא מעבר לא רק למסורת, העברת המסורת, הבית אב. בואו נפתח את הספרים. יש לנו כוח ללמוד את זה. מי שאחר כך המשיך את זה מאוד, זה תלמיד תלמידו, זה רבי עקיבא של הלל, שממש המשיך את ה... שהיה דורש אותיות, הוא היה דורש בתורה אותיות, לא סתם דורש כקרא אותיות, זה לא מדרש אותיות של רבי עקיבא, של סגולות ועניינים. זה שהוא היה הדרשן הגדול של התורה, שהבין איך מתוך התורה, וכוחה של תורה שבעל פה. הזכרתי כבר את ההגדה שאומרת ש... השתקחה תורה מישראל, עלה אז עזרה, וכשעזרה עלה הוא ממש שינה את הכתב של ספר התורה, חזרה ונשתקחה, עלה הלל ויסדה, הוא יסד תורה שבעל פה, שאתה פותח את התורה, התורה היא יצירה אלוקית, לא אמרתי אנושית, שניתנה להידרש על ידי בני אדם, ולהתחדש על בני אדם, וזה שוב פעם שבת ופסח בראי התורה. איך אנחנו לומדים את התורה, או איך אנחנו מגישים את התורה. והלל הלך ודורש לפניהם כל היום. אתה מראה להם את זה, זה יוצא מקל וחומר, זה יוצא מגזרה שווה, זה יוצא מ... וכל דבר הם עבדו
לא הסכימו לקבל, אפשר לפרוך את זה, אפשר לפרוך, לא אומרים שאתה לא צודק, אבל אפשר לפרוך את זה, אפשר לפרוך את זה, אפשר, זה לא במועדו. אז פשוט, זה חלק מהסיפור פה, הדרשה, זה לא משהו במקרה שהוא דורש לפני הם לא קיבלו בסוף. בסופו של דבר נראה שמה שהם הבינו, פתאום את כוחו שלו, עלה הלל ויסדה, זה יסד תורה שמסוגלת אחר כך להחזיק במציאות משתנה עוד דור ועוד דור, ומי יודע מי הלל, 15 דורות מה היה אחר כך בכל הדברים, אבל כוחה של התורה הזו, תוכה של נשיאות כזאת של תורה, שבעל פה, עם רבי עקיבא, שהוא מבינה שזה רצון השם, כלומר, לא רק השבת, גם במובן התורני שלה וכו', אלא עם ישראל, זה חג הפסח, שיש עם ישראל בעולם, שיש אלוקות בדמות כלל ישראל, וכן שלכל יחיד גם יש. אופן אחר, אבל הכל באותו עניין, זה שהם הסכימו אותו עקרונית, מי שחלק עליו גם עקרונית, זה היה הצדוקים של... אבל עקרונית הם הסכימו אותו שיש ציבור שדוחה שבת. אבל בכיוון אחר, גם אפשר לראות את זה קצת מקורות אחרים, טיפה, לא רוצה כרגע להיך בזה, שהם חלקו עליו, אם זה נקרא ציבור. גם ככה הזכרתם קודם את עזרא, עם עזרא עלו 50,000 אנשים. זה הציבור שאתה מדבר עליו, אז בטח בימי של הלל, לא יודע כמה בדיוק היה, זה כבר מתחיל, אומנם הלל שימש 100 שנה, שם בפני הבית, אבל... כבר התחיל, זה לא היה מצב הבסי של עם ישראל. ולכן בני בטרה מתעלם מהם שנקרא ציבור. קורבן ציבור דוחה שבת, שיהיה ציבור. עכשיו מה אנחנו בשלהי בית שני? יכול להיות שכבר הרגישו את זה, רבי עקיבא כבר ראה את זה, ישר ראה את החורבן. אבל הם בשלהי בית שני, המצב כבר קשה ורוסק. זה ציבור שיש עכשיו שבת, זה קורבן ציבור ש... עולה הלל ואומר להם, זה קצת נראה לי, קצת קנטרה מדברים, אני אומר, נראה את זה תכף במקום אחר קצת, עולה הלל ומייסד, חזר הלל ויסדה. וייסד את ה... יש פה מוסד הישראלי, גם יש פה מעט אנשים, והם בארץ ישראל כרגע. ויש להם תורה, אז זה הישראליות שכרגע מופיעה בעולם, והקורבן שלה, כל עוד יש רצון השם ויש בית מקדש, אפשר להקריב קורבנות, הוא הקורבן שדוחה את השבת. אל תחשוב על איזשהו משהו בתפארתו ובגלל זה. אנחנו עושים את ה... אנחנו דורשים את התורה, אנחנו... שנים אחרות, כשנערכנו קצת מעניין, גם קורבן פסח, איזה פולמוס אחר, הקרבת קורבנות בזמן הזה. ומתחילים עם פסח, אז שאתה דיברנו על זה קצת, למה עקרונית ייתכן, יש התכנות להקרבת קורבן פסח, גם כשבית המקדש לא בנוי. ולמה דווקא קורבן פסח, ושוב, ודרך זה שוב, לחבר את הדברים. יש יכולת מיציאת מצרים, כשעם ישראל נוצר, וההבנה של הכוח הישראלי, משמעותו בתוך המציאות, הכלל שבו, הפרטים שמחוברים, באשר הם. ולכן הנוכחות של הלל במין דין ודברים איתם, גם באופן שהוא דן ודורש לפניהם, וגם באופן שהוא מראה נשיאות, אפילו שזה לא תמיד טבעי לו, קנדרם בדברים, משהו כזה, כדי להראות להם שיש כוח ויש ציבור באשר הוא נקרא, וזה הדבר השני, שלישי אולי, לפני שדברנו מה זה קורבן פסח. עוד דבר אחד, שמאוד קשורה פה למה בסוף ניסו אותו, שזה ממש כבר קשורה לא רק לתורתו שלי, לחוכמתו שלי, להבנתו את ה... אלא לעצם אישיותו, כמו שאנחנו מכירים אותו במקומות אחרים. שזה עניינו של אלה היה הענבה, שפה לכאורה קצת לכאורה מפספסת, סיפור בתוך סיפור, מה שנתעלם מהם, נתעלם ממנו בסופו של דבר, כמו אותו ביטוי כזה. אבל פה נראה שיש פה עוד פעם היעלמות חצי מכוונת שהוא עושה, וזה קשור לענבה שלו. שנתעלם ממנו, האם, מה לעשות עם הסכינים?
ואז הוא אמר להם, צאו תראו את העם, הם לא נביאים הם בני נביאים. ואז הוא ראו שהם תוחפים את זה וזה, אמרו, נזכרתי ככה לך. אבל בשטור שהתעלם ממנו במובן מסוים. כי אם הוא היה צריך להגיד הלכה כמו שהיא, אז הלכה היא, זה מה שכתוב במשנה, ההלכה היא, לא כמו רבי אליעזר, שמכשירי מצווה, מכשירי, זה לא דוחים. למרות שאתה אומר שחיטה, שזה דאורייתא, דוחה שבת, ורק אם הוא שכח להביא את הסכין וזה, זה, זה, משהו כזה שבדרבנן, אז, כן, כי זה אחד לעשות מפודיום. אבל אני מתעלם ממני הדבר הזה. זה עוד פעם, זה סוג של ההיעלמות, מתודית קצת, אני חושב פה, שהילל בנבנותו, שהיה כתוב שראוי שתשרה עליו רוח הקודש. זאת אומרת, היה לו את זה, רק דורו לא היה. בנבנותו, כתוב עוד משהו על הלל ושמי, אומרים כיצד מרקדים לפני הקלן. אז אומרים, קלן אב חסדה, אומרים בית שמי, הלל, לא בית שמי, שמי אומרים להלל, כתוב דבר שקר תיכל. שמי, האמת, שמיים, שמיים, שבת, זאת אומרת, הלל אומר, כל יום היה קונה משהו, שמי, כל השבת, זה ככה שמי, הלל היה ברוך השם יום יום. אז הלל, הוא אומר, קלן אב חסדה, אז אמרו לו, דבר שקר תיכל, אמר להם, לעולם תהיה שדה מעורבת עם הבריאות. שואלים, נו, בגלל זה מותר שקר, אתה רוצה להיות מעורב עם הבריאות, חברתי, אני לא תבין מה בית הלל אומר, זה ענווה. בגלל זה זכה הלל שהלכה כמותו בכל מקום. א', הוא הבין את בית שמאי מה שהם אומרים, כי הקדים דבריהם לדבריו. גם היו יותר חריפים ממנו, אחרי שהם היו חריפים הוא יוכל להבין מה הם אומרים. שמעתי את השמיים, עכשיו אני מעורב עם הבריאות, בוא נראה איך זה בקרב הבריאות, בוא נראה איך זה מהארץ. הלל אומר, שמיים אומר, שמיים קודמים. הלל תודה שמיים בארץ. אמרו להם הלל, ארץ קדמה, ביום עשות השלום, ארץ ושמיים. זה לא... ביום עשות השם אלוקים, מצד אלוקים, מצד השם אלוקים, מצד החכמים, ביום עשות השם אלוקים, ארץ ושמיים. פעם ראשונה שמופיע השם השם, אז הארץ דווקא מקדימה את השמיים. ברוך השם יום יום, כלומר, יש כל יום תן לו מידתו. ולכן אם אתה מעורב עם הבריאות, הנה אבא חסידה, לא בעיניי היא חסידה, לא מסתכל עליה ואני שם אותה כמו שמי, איך שמיים את הקלה הזאת כמה יפה לו. אני מעורב איתו, בעיניו היא יפה, ואני רואה דרך העיניים שלו, לא מסתכל עליה בכלל, אבל היא יפה, בעיניו בטוח יפה, אני מעורב עם הבריאות, יש כוח לבריאות להגדיר את האמת, מה מתאים לו ומה לא מתאים לו. וכמעט שאני מעורב עם הבריאות, יש לפעמים, אם זה יפה או לא יפה, אז דברים, נתעלם ממנו. באמת יש פה הלכה קשה, רוצים לקריב פסח, הם לא הביאו את הסכינים. אז בואו נראה, הם לא נביאים, הם בני נביאים. באמת עם ישראל, כל המון ככל שדי. ופתאום איזה המון, תראה שיש להם את הכוח הזה בחג הפסח. אני אגיד עוד משהו, אני חושב שאפילו זה לא אגדה פה, זה ממש, בירושלים אפילו זה, עושים פה דיון קצת. לא רק הם, אפילו הבהמות שלהם. דיון, איך אפשר להקריב, להביא סכין על בהמה? הרי זה כאילו עבודה בקודשים, וזה... אבל לא, זה לא עבודה בקודשים, זה לצורכה כאילו. הבהמה הביאה את הקורבן, היא רוצה להישחט, היא רוצה קורבן הפסח, אז כאילו... אנחנו אנשים, אם... הבהמות כבר יביאו את הסכין. במציאות זה, תראו כל כך אומנותי שחזל בה, איך לתאר את הרעיון שמי הילר עד הבהמות שהביאו את הסכין. זה יקרה. זה יקרה אם לא דרך הנשיא, דרך הזה, לא זה דרך אנשים, לא דרך אנשים שהביאו את זה עם המרפק, הבהמות יביאו את זה. זה מי שיש לו תלם, מי שלא גדי, פתאום הנה זה מגיע עם הקורבן עצמו, הנח להם לישראל. תרפא, תראה שזה... יש כוח, עוד פעם, זה עניינו של חג, לכן זה אולי מוקצן פה, אני חושב, ב... עמד ודרש להם כל היום בהלכות פסח. אז במקום אחר כתוב שהוא דרש להם שתי דרושים פסח, חוץ מאחד בתומות, לא ספקתי כאן, או בנגעים. אחד ממש מעניין מה שאמרנו עכשיו, וחידש, הרחיב להם, בוא נגיד, שלא רק קורבן הפסח דוחה שבת, אלא גם החגיגה שבאה איתו דוחה שבת. ואין זה לא בטוח שקיבלו דבר. הלכה השנייה שדרש להם, שמצה ישנה נאכלת שבעה, מצה ישנה נאכלת שישה.
עכשיו נבין מה עומד אחרי הדברים בדרוש של הלל בעניין. מצא ישנה, מהקמח הישן, נחלת שבעה. מצא חדשה, כלומר, העומר מתיר את החדש במדינה. אנחנו דברים עכשיו על המדינה. אז קורבן עומר שהבטת זין, שוב סדר קצת בזמנים, י' ד' קורבן הפסח, חג הפסח ביו חמץ, ט' ו' אל הסדר. ט' ז' יום, שאגב בו נכנסו לארץ, יום שבו הותר החדש. היו קוצרים ברוב עם את הקצירה בדין, והיה מותר לעם ישראל, היו נשואות ליום הזה, שבו אפשר לאכול מהתבואה החדשה. במדינה ובמקדש רק בשבוע, מנחות. אז תבואה חדשה יכולה לאכול כבר בעצם, למחרת חג הפסח, אמר להם, אפשר להקריא, אפשר בכל מקרה. על זה בדיוק חלקו הצדוקים שבאותו. מה פתאום? ואם יחול בשבת, אז אתה בכל מקרה, לכן כתבה התורה על איבד הצדוקים, ממחרת השבת, כי בשבת לא קוצרים את העומר. חוץ מזה שהיה להם הקראים, כאילו, שרק היו נצמדים כאילו למקרא, וכתוב מחרת השבת, זה מה שכתוב. ואז היו מעברים את השנה כדי שיכול, אבל גם בגלל שהיה להם קושי בדיוק עם מה שאמרנו מקודם, רק יותר זה כאילו, לא בכלל תפסו את, הרב קוק קושר את זה עם אמירה אחרת של צדוקים, שיחיד מתנדב ציבור, קורבן ציבור. בעצם בזה אתה אומר, אין ציבור, זה אומר כמה יחידים שיוצרים בזה. ולכן לא יכלו לקבל בשום אופן שקציר העומר דוחה שבת. ולכן סברו, שוב טיפה ריכוז פה, שממחרת השבת תמיד קורבן העומר, שהיה עם הקצירה, היו קוצרים, מקריבים קורבן העומר, ותמיד היה חל ביום ראשון. אבל לפי מה שאומרים עכשיו, שמצא ישנה נאכלת שישה, ואם פסח עצמו יחול ביום שישי, אז תזיין יחול בשבת, ויקצרו את העומר, כי מצא נאכלת שישה חדשה, גם אם התחל בשבת. זה מה שדרש להם הלל באותו יום. המשיך את ה... שקציר העומר, הולכים בית דין וקוצרים בשבת, וזה ממש פרנסתם של ישראל. זה לא קורבן אפילו, לא היו מקריבים, היו מקריבים עומר את העשירית היפה, ובעצם, כמו החז"ל אומרים, מתיר את החדש. זה מה זה מתיר? מתיר את החדש, חשב שהלוך החדש, עושים את הקורבן, לא שאתה ממצא את הכל, התרת החדש. אז זה נעשה בשבת. זה, כי זה משהו שהוא כלל ישראל, והוא חלק מהתפיסה של הלוח השנה, וזה מה שהתחדש ביציאת מצרים. בית י"ד, קורבן הפסח, בית ו, וביום שאחרי, בית ציין, שלמחרת אתה מתיר את החדש, ועם ישראל אוכל מטבוח עומר. מצא חדשה נאכל שישה. וזה, פעם בלשונו של הרב קוק, גם במאמרי הראייה, וגם במשפט כהן, הרב קוק דווקא... בדבר פריצת הצדוקים בעניין ממחרת השבת, לפרש דווקא שבת בראשית, שלא כקבלת חז"ל אמיתית, כמו שהם זורים, דקאי, יום טוב הראשון של פסח, ואנוכי ביארתי עניין זה בקשר שתי הפרצות שלהם, שבתורה שבעל פה, בכפירה שלהם בתורה שבעל פה. מה שרצו הצדוקים שיחיד מתנדב תמיד וכו'. שקציר העומר דוחה שבת, אז הלל מבסס ומלמד שקורבן ציבור דוחה שבת, והביטוי המעשי הוא שקורבן פסח. אז זה מה שהוא דרש להם. שחגיגה דוחה שבת, וגם שקציר העומר שבא למחרת, גם הוא ידחה שבת, וזה באותו קו של הלל. ננסה כאילו לסכם אותו. מה עלה הלל הבבלי ומה הוא ייסד, אחרי שעזרה עלה לראשונה. משה, הלל, עזרה, רבי עקיבא, 450 שנה, אחר כך זה כבר... אבל הלל היה פה בעצם איש... או תחילת תורה שבעל פה, שכבר יוצרת כמו דיאלוג, כמו... זה שתי הבתים הראשונים בעצם. הבית שמאי שהוא הבית של השמיים, והבית של הלל שהוא בית של הארץ, שהוא מעורב עם הבריות. וכאן מתחיל השיח הפורה בין תורה שבכתב לתורה שבעל פה, בין שבת למועד, בין... תורה שבכתב, תורה שבכתב, בין פסח
האם ועד כאן פסח הוא נקרא שבת בעצמו? ראיתי כאן קצת מהשלן, הוא כתב הרבה על, על זה שפסח, כל מיני ביטויים כאלה שרואים שפסח הוא שבת. שבת של ה... לא שבת בראשית, שבת שעם ישראל מקדש את הזמנים. ישראל דקדשינו לזמנים. מפורש, מפורש השבת. כן, זה התחלנו קצת, וגם דרוש עכשיו חוזרים אליה. שזה נקרא ממוחרת השבת. ולבינו פה שמובן כמה דברים. ושוב זה האמונה והתפיסת עולם של ההיללית הזאת, שמה מייחד את יציאת מצרים בבריאת עם ישראל, בחידוש של עם ישראל, שיש פה איזה לא יחידים שרק הטבע מנהג אותם, אלא יש פה יצירה אלוקית, עם זו יצרתי. והעם הזה, כל יחיד שבו, הוא פועל וכוחו בתוך המציאות. ומתוך הבנה הזאת של פסח, החירות הזאת שעם ישראל יצא מהם. שוב, ודאי שקדוש ברוך הוא הוציא אותנו, אבל הוא הוציא אותנו והיה לכם לאות על ידיך. שהיד, זה לאות, שהיד שלך היא כזאת. לא רק שלך אות שיש אלוקים כזה, זה האות על ידיך, שהיד שלך היא כזאת, שהראש שלך הוא חושב ככה, שהדרך שלך, במידה כמובן שאתה לא חמץ. אם אתה מחמיץ את הכל, אתה מחפש רק את עצמך וכו', אז אתה עדיין בית עבדי. אבל אם אתה אדם שיש לו איזה חירות, כי אתה משועבד לשם, וזה מה שמעניין, העניין האלוקי, והאינטרס האלוקי, והגאולה של המציאות. או אז אפשר להיות מחובר, מעורב עם הבריאות, עם יום-יום, עם ה... וכאן מגיע החידוש הגדול של אל, ויש לומר בסופו של דבר גם הנכונות של בני בטרה. אם במקרה יצא מהדברים שכאילו חיברנו אותם עם הצדוקים, זה רק היה באיזשהו עניין של... אני חושב שבני בטר דווקא לקחו את זה למקום ההפוך, שהציבור הוא מעל הפרטים, והצדוקים בכלל לא הכירו את הפרטים. פה בסוף יש איזה קומפלימנט לבני בטר, שהם מסוים אותם בשלושה שהניחו כתרן כותב ירושלמי בעולם הזה, וירשו חיי העולם הבא, יונתן בן שאול, אלעזר בן עזריה וזקני בטר, שהניחו כתרן, וכשהבינו את עומק הווייתו של הלל, שראוי שתשרה עליו שכינה, הניחו כתרן ומינו עליהם להיות, הגיע השעה שיש מישהו כזה שיכול, והם צדקו בראייה היסטורית, שמלכותו כמו שאמרנו יצא מחוקק מבין כל כך הרבה, כל יצירת תורה שבעל פה בעצם במובן מסוים התחילה מהלל ושמאי, אבל הלל פה החידוש, כי שמאי, בוא נגיד שהוא הבית אב שהיה, השמיים, המסורת מבחינת שבת. אז נסכם, אז אמרנו שפסח השנה חל בשבת מצד חג המצות, וזה מזכיר לנו את אותו פסח קדמון שבעזרת השם מתחדש כשיבנה המקדש במהרה, שקורבן פסח, ואז אולי גם נזכה ונחדש את כל, אולי לפני כן גם את העיבור על פי הראייה ואת כל, ואז קורבן פסח יחול בשבת. ושוב, היה צעד שהתעלמה לך, האם השבת תגבור על הפסח וידחה, כי אחרי הכל פסח הוא קורבן יחיד. או שיש פה איזשהו חידוש, שהיה פה צריך מנופים, מנוף גדול כמו הלל, לשים אותו, לחזור ולייסד אותו, את הקורבן יחיד שהוא דוחה את השבת, כי היחיד הזה הוא לא יחיד. זה לא קורבן יחיד באמת, זה קורבן של יחיד כהיותו חלק. ואם יחיד הוא יחיד ויש לו מקרה, באמת הוא לא דוחה את השבת. השבת היא עדיין שבת שעומדת. אבל ביציאת מצרים מתחדש גם שבת מצד המציאות. ממחרת השבת מתחילים למנות עוד פעם. יש איזו מניעה שהשבת, השבת הישראלית, השבת של הלל. אז כמעט אמרתי בית הלל. בית הלל אפשר להגיד, בפתץ השבת הישראלית, שבאים אולי מהמקום של כוחו של ישראל, ובלבד שהמעורבות עם הבריאות, עוד פעם, לא גורמת לו לצאת ולהסתכל על הקלה, כלומר. אחרת זה מדבר שקר, תיחק, ומכל... בין אם היא לא יפה ובין אם היא יפה, ואסור להסתכל בפני קלה, כדוגמה. אז חזרנו לעניין, עשתנו קצת. אז הלל, הוא עולה מבבל, הוא נכנס לדין ודברים, הוא אומר להם, יש 200 פסחים. גם קורבן הציבור של כל יחיד הוא לא קורבן ציבור, בזכות היותנו ציבור.
זה לא איזה קורבן שבת רק מנותק מהזה. זה קורבן הציבור שחל בשבת, יש 200 פסחים. בזכות פסח כל שבת אנחנו מקריבים קורבן ציבור. כי זה באמת קורבן ציבור. זה לא קורבן השבת, זה קורבן הציבור שהוא חל בשבת. ומנה תלמד על פסח עצמו, שבו מתחדש, שגם יחידים שבו, הם קשורים, כי ביום הזה זה יתחדש, שכל הפרטים קושרים עם הכלל. ולכן כל יחיד, ומכאן ואילך, הלך הלל במעגלים להסביר למה זה נקרא ציבור. גם אם אנחנו מעט פה, אנחנו הציבור כרגע שנמצא בארץ ישראל. למה התורה ניתנת להידרש בצורה כזאת? זה לא רק ש... יש לי גם בית אב, ואב שלי זה הלל זה שמעיה ואבטליון. למרות שהאבא המשותף שלהם לא בהכרח היה אברהם, עד כדי כך, אולי באיזשהו מקום עליון, אבל אני שימשתי את שמעיה ואבטליון, ויש גם פה מסורת, אולי לא תמיד המסורת שאתם, ובסופו של דבר, מגיע אולי אחי, הענבה של הלל, שהוא נתעלמה ממנו הלכה ואמר לי, עכשיו בואו נראה לכם את זה לייב, כאילו חי. אני לא זוכר לגבי הסכינים, אבל אני יודע מה הלכה. אנחנו להם לישראל, הם לא נביאים מבני נביאים. אני מעורב עם הבריאות. יהיה בסדר. ולמחרת, לא רק הבריאות, אלא הבריאות, אפילו הבהמות, הביאו את הסכינים על גבי. פתאום היה פה קורבן פסח בשבת, שהבהמות עצמם הביאו את ה... הלל כיוון את זה ככה, שזה הנבנותו אולי של הלל, שגם הקינטור בדברים, זה, רק מי שיש לו ענווה יתרה, הוא יכול ככה את בני ביתרה להביא אותם להבנה הזאת של לא נביאים הם בני נביאים, כוחם של ישראל והיכולת שלהם להבין את רצון השם. אז זה עוד פעם, בין פסח לשבת, אולי הדבר היותר שיוצא מכל הדברים זה דווקא הלל עצמו, זכר למקדש כהלל, כמו שאנחנו אומרים בהגדה, שזכר בעזרת השם לדמותו של הלל, תורתו של הלל, הכמיהה שלו לגאולה, כמו שהשתקף אחר כך בתלמידו, תלמידו רבי עקיבא, שתהפוך לנו את הזכר הזה לדבר ממשי, שאנחנו הולכים ומתקרבים אליו מדור לדור של בניין מקדש, בעזרת השם, הקרבת פסח במועדו, באכילה מהזבחים.